2 ועוד 4 לחלק ב-853 מיליון כפול 4. התחלתי לצלם. שלום, שמי אפרים, את מוזמנת לקרוא לי פרויקה אם את רוצה. אני מחפש מישהי שהפונקציות שלנו עסקו אחת לשנייה, שתצליח למצוא בי את כל הנעלמים, שאני אראה אותם ממבט ראשון והגרף שלי יעלה. אני מחפש מישהי שהסינרגיה בינינו תהיה טובה וחיובית, תעזור לי למצוא את הפוטוסינתזה של החיים. אני מחפש מישהי שפשוט יהיה בינינו חיבור. להתראות. שלום, אני קרן אור. אני מחפשת בחור שיכניס לי צבעים חמים לחיים, שיהיה כמו הצבע המשלים שלי, שיהיה כמו ואן גוך בשבילי, שלא יהיה לו בעיה אפילו לקרות את האוזן שלו, ושלא יהיה לו בעיה שאני אעריך אותו רק אחרי שהוא ימות, והכי חשוב לי זה שנוכל ביחד ביצירה המשותפת שלנו ליצור איזה מאסטרפיס. שלום, אני אנג'לה. אני מחפשת בחור אוהב, רגיש, בעל חוש הומור, מישהו שידע להראות לי איך הוא אוהב אותי, שנוכל לשתף אחד את השני, אבל שלא יהיה עצלן. למה אין לי כוח לאיזה מישהו פרזיט שכל היום אני צריכה לעשות הכל לבד בבית? זה ממש מעצבן, עולה לי על העצבים הבנים האלה שחושבים שהם יכולים להיות רגישים, אוהבים ואז לא לעשות שום דבר. זהו, חוץ מזה חשוב לי גם שהוא יאהב לצאת לטבע ויהיה ככה יצירתי וזה, אבל שלא יהיה כאילו נשי כזה, שיהיה גבר, שלא יהיה לי רכרוכי, אני שונאת את הבנים הנשיים האלה. זהו, וחוץ מזה שיאהב אותי כמו שאני. בואו למצוא את האהבה שלכם בפורים אליסה בארץ הפלאות.